עכשיו אפשר להתחיל במסיבה. שלום. מזל טוב. מזל טוב, מזל טוב, הנה אילונה הגיעה גם. אתה רואה? הנה כולם פה. עכשיו אפשר... סימן שמגיע לך, סימן שמגיע לך, זה לא סתם נותנים חניה. יש לי חניה, אני חוזרת הביתה. את איימת עליה. כל פעם לנתן חניה אצליה. אימה, אימה. אלשקה הגיע. מה הוא בודק? לא הבנתי. יחסית לגילך את רצה מהר. טיפחת בשנים והופ, את בת 83 בלי לקצר. מסיבות זה הדבר מעולה, צריך לחגוג כמה שניתן והרבה. אני הנהג שמסיע אותך לקאנטרי לפעילות ושומע את פנינות החן מפיך בדרך בקביעות. עושה פעילות רבה ולא מתלוננת, ויש שמועות שהקאנטרי ייתן לך את עוד המתאמנת. שים לפינת האוכל, גם רואים מה זה מטעמים פה, זה לא טוב. יש כאן דגים ששטוחים אחורה, יש תרנגולות שנכנסו לקציצות, יש חלקים של עופות, מקרונים, אורז וסלטים שם, רבותיי, לא טוב. איפה אזור הסלטים פה? לא לשכה. הנה, סלטים. יש יין, למה לא מרימים לחיים? חייבת, מה את אוכלת? תפס תרנגולת? שוקית, זה משהו חדש שוקית. יפה. לא לשכה, איך היה? אין תשובה. אין תשובה.
כמובן, הרוסים, מאחר והייתה מלחמה, מה יש לנו להתבטא, קיבלו לכם פה בתים ביער, ושם אני כבר משמור, אני לאכול. פה אני לא יודע. אני מנסה לתת מלון, סבתא אמרה לי, אני עושה, אני לא שואל שאלות, אני לא מתחלק. אתה לא עד הסוף, נכון? לא מוריד שם עד הסוף. לא, לא. מה שנשאר, לבריאות ולבשורות טובות ובריאות כמובן. אמן, כן יהי רצון.